בצהל השעה 5 כאן ערן אליקים עם מה שקורה עכשיו. מאות ליוו למנוחת עולמים את בני משפחת עטר מהיישוב פסגות שנספו אתמול בתאונה הקטלנית בכביש 90. בבית העלמין בנתניה נטמנו ההורים יריב ושושי, ואחריהם 6 ילדיהם יעקב, עטרת, איילה, מוריה, ידיד ואביגיל. חברת המשפחה רננה שלם ספדה להם. השיחות איתך שושי אהובה, לא סיימנו לדבר. וסיימתי ללמוד ממך, וסיימנו. לאן הלכת? הלב לא תופס ולא מכיל. מהרגע ששמכם על השולחן המזבח, לא פסקתי מלזעוק זעקות שבר מרות.